במדינת האשמות. במדינת האשמות אין אשמים, אין חסמים, בטח אין פה רחמים, לא צריך כבר תירוצים. במדינת האשמות יש צופות במחסומים, יש חוסמות את הכבישים, יש כובשות תריץ'רצ'ים, אפילו בצופים. במדינת האשמות שמים עליי חזיקים וזה ממש לא משחקים בשוטר ואסירה. את ננגעת ונגועה, מתפתלת בזקת, ממונפת באוויר, מונפת את באווירה. למה דווקא את מונפת כאן מכולם, תגידי לי? כי את הבנתי פופוליסטית, נאולטרנודניקיסטית, צבחנה שופמיניסטית, חוץ פוסחי בכייניסטית, בטלניסטית, מובטליסטית, מנגליסטית, נרגיליסטית, זואביסטית, חתרניסטית, קומוניסטית, קרחניסטית. כן, הכל באשמתך. במדינת האשמות פקיד ציבור נעלב כשהחלט במקום עליו דווקא על הכביש לשכב, ובכותרת מצונזרת מצטטים שאת אומרת עם תמונה של פורנורח שחפנת את שדייך בידיו. במדינת האשמות לשוטר יש להקשיב, לשוטר יש לציית, לשוטר אין לסרב. וכששוטר אומר להתפשט, אסור להאנס, אסור לומר לו לא, רק להסכים כשהוא אלייך מתקרב. תגידי לי, למה דווקא אלייך הוא מתקרב מכולם פה? כי את הבנתי פופוליסטית, נאולטרנודניקיסטית, צבחנה שיופמיניסטית, חוץ פוסחי בכייניסטית, בטלניסטית, מובטליסטית, מנגליסטית, נרגיליסטית, זואביסטית, חתרניסטית, קומוניסטית, קרחניסטית. גם המצב של המדינה שלנו, כן, זה הכל באשמתך. במדינת האשמות את הרי יודעת איך הלא שלך מזרים להם את הדם. איך זה מוציא בפרצים את הצדדים האלימים, המודחקים, המרוחקים שנספגו בילדותם. במדינת האשמות כשהוא אותך בודק וממשש, איך את זועקת אונס כך באמצע ליל. את יודעת רעש ומפריע לשוטרים, ומפריע לשכנים, גם לשוטרים, שליחי ציבור, שליחי החוק, שליחי האל. כן, השוטרים שליחי האל, ואת בסך הכל סתם... הבנתי פופוליסטית, נאולטרנודניקיסטית, צבחנה שיופמיניסטית, חוץ פוסחי בכייניסטית, בטלניסטית, מובטליסטית, מנגליסטית, נרגיליסטית, זואביסטית, חתרניסטית, קומוניסטית, קרחניסטית. השיר הבא הוא בהפתעה, כי חשבתי שאפשר רק שיר אחד, אז כתבתי אותו מהר. זה תרגום של אדי ודר, מתוך Into the Wild, והוא נקרא Guaranteed. Guaranteed, או בביטחה בעברית. בכריעת ברך אין דרך לחופשי, מרים גבי הריק, אני שואל ללא מילים, כל יעדיי מאשרים שזה אני, אז אני נושם. אדוות שגדלות, אנשים שלמים בולעות, חצי חיים יאמרו שלום לנשותיהן האלומות, רוחי מלאה במחשבות, מוריי בנפשי, וזה ממשיך. אל תתקרבי, לברוח יהיה מוכרח, רק אחזיקי ככבידה וראי, אני נמשך. אם אי פעם מישהו יחזיק בי קרוב, זוהי את. אנשים שאפגוש כבר קנו את כלובם, חושבים עליי ועל נדודיי, אך אני לא מחשבתם. האבחון שלי אצלי, אך נשמתי עוד תאורה. אני חי. רוח בשיער, מכל מקום בי קצת נשאר, מתחת מהותי יש דרך, נמוגה לאפר. מקשיב בלילה לעצים שרים עם המתים ממעל. אשאר אותי חופשי ואמצא לי את דרכי. אחשב אותי לוויין המסתובב לעולמים. הכרתי בחוקים, אך הם לא הכירו בי בבטחה.